דברים, עכשיו נשים תשאלה. כן. פרופסור הגדיר את עצמו פעם כוולונטריסט אקזיסטנציאליסט. וכמו מישהו שבוחר מנגינה של בטהובן, של באך, וברגע שהוא בחר לנגן אותה, הוא צמוד להרמוניה, לתווים, למה שהמחבר כתב. והערך העליון בשביל הפרופסור זה עבודת אלוהים. האם במסגרת עבודת אלוהים תיתכן אותה סיטואציה של אפשרות לאדם מסוים, במקום מסוים, ברגע מסוים, להחליט על הפרת חוק? אין מי. שאלה טובה מאוד מאוד ששאלת. טובה מאוד מאוד. כי זה איננה שאלה אפריורי, אלא שאלה אפוסטריורי. זאת אומרת שמלכתחילה אי אפשר להגיד איזה צו או איזה פקודה או איזה מצווה אתה חייב למעלה, איזה ייתכן שתפר אותה. אלא זה ניתן לומר רק אפוסטריורי. הנה אני נמצא בסיטואציה הזאת. האם בסיטואציה הזאת אני צריך להישמע לצו או להפר אותו? ולכן השאלה שלך, שהיא שאלה חמורה מאוד וניסחת אותה גם יפה מאוד מאוד, איננה ניתנת לתשובה משום שבכל מקרה ומקרה, באופן ספציפי לגבי המקרה הזה, צריך יהיה להחליט. אתה קורא בעצם לנוער לא לציית לחוקים בגלל השקפה מסוימת שלך. אחר אתה בא ואומר, אני לא מכיר במשטר הזה, אני לא מוכן לשלם מיסים למשטר. אתה למעשה השוות את זה בהשוואה מאוד מאוד לדעתי לא הוגנת כלפי אייכמן למשל, גם הוא למעשה ציית לפקודות. אנחנו לא צריכים לציית היום לפקודות שהן בלתי חוקיות בעליל, זה אין ספק בדבר הזה, אבל הוא נשמע לפקודות חוקיות. משמע אם אתה מסכים לכך שאנחנו צדקנו כשתלינו אותו, שייתכן, עכשיו אני בכוונה מדבר לאט, כן, שייתכן שיש סיטואציות מסוימות, זאת אומרת, אני שולל את כל ההכללה שלך לקיים חוק או לא לקיים חוק. אם בכלל יש נשמע לחוק או לא נשמע לחוק, שיש סיטואציות מסוימות שבהן נמצאים בני אדם מסוימים ברגע מסוים זה שבו האדם צריך להפעיל את החוק. ומי שאיננו אומר את הדבר הזה, הוא מקבל את אידיאולוגיה הנאצית, שהחוק, זאת אומרת, מה שנובע מן המנגנון השלטוני הלגיטימי של המדינה, הוא הקריטריון העליון לאדם. אותם 160, עד היום הם 160, חיילים, יש ביניהם גם קרוב ל10 קצינים אשר סירבו, ולכן ישבו או יושבים בבית הסוהר. כל אחד מהם הוא גיבור.